ועכשיו, לחרם חדש שנרקם לו ברשת, הפעם על הכוונת, אחת ממשווקות המזון הגדולות במדינה, מתן חודרוב, שלום. היי אביב, מאז ההצלחה של מחאת הקוטג' לפני שנה, אנחנו הרבה יותר רגישים לחרמות שמתחילים ברשת וצוברים שם תאוצה, והפעם החיצים מכוונים במקרה או שלא לעבר יוניליבר, אחד מתאגידי המזון הכי גדולים בעולם, שהודיע בשבוע שעבר על החלטה לייקר את מוצרי המזון בארץ עד 6%. כאן אתה כבר רואה את הפוסט בפייסבוק, פוסט המחאה, שזכה אגב ל-982 לייקים ול-1,300 שיתופים. עם כל המותגים האלה של יוניליבר, יש פה תלמה ומזולה ודע וקנור, גלידות שטראוס וקליק בייגל בייגל. בקיצור, בערך חמישית מעגלת הקניות הפרטית של כולנו זה יוניליבר, והקריאה של הקבוצה הזו די פשוטה, אל תקנו את כל אותם מוצרים שעומדים להתייקר אחרי החגים. זה התחיל, אני רוצה להזכיר לך, עם גלידות קורנטו לא מזמן, כבר לפני כמה שבועות היה הפרסום הזה, אז נחשפה ברשת ההשוואה הזו, שלפיה בלונדון המוצר הזה זול ב-138% לעומתנו. אתה רואה 38 שקלים בתל אביב, לעומת משהו כמו 15 או 16 שקלים באנגליה. אבל ככל שהמחאה הזאת צוברת תאוצה, היא מכוונת כמובן גם לעבר מוצרים נוספים, ובוא נשמע את מארגנת הקבוצה הזו, מי שמתכננת להחרים את מוצרי יוניליבר. התעצבנתי, כי נמאס לי שכל פעם שאני הולכת לסופר, הם לוקחים מאיתנו יותר ויותר כסף. אז החלטנו לעשות מעשה, ואנחנו מקווים שהם יעצרו את עליית המחירים שלהם, כי אם לא, אנחנו פשוט נדאג לסגור את הארנקים שלנו, כי אם יקר אז לא קונים. טוב, לא רק בגלידות יותר יקר כאן. לגמרי, גלידות זה מוצר מתאים לקיץ. בוא נראה לך מוצר חורף אחד שעומד להתייקר. מרקי כנור כמובן. כמה הם עולים אצלנו? עד 13 שקלים ו80 אגורות. באנגליה זה עולה פחות מ9 שקלים, פער של 33%. בוא נמשיך מכאן לאגף הדורדורנטים. ספרי דב עולה באנגליה פחות מ8 שקלים, אצלנו עד 30 שקלים בחלק מרשתות השיווק. זה פער אדיר של קרוב ל90% בין המוצרים. ונראה עוד מוצר אחד על המדף, זה כבר רוטב 1000 האיים, שעולה באנגליה שוב פחות מ8 שקלים, ורק כאן קרוב ל14 שקלים, פער של 53%. אז אתה מבין אביב, יש באותו מוצר של אותה ספקית פערים עצומים של עשרות אחוזים בין המדינות השונות. בלונדון הרבה יותר זול, בתל אביב הרבה יותר יקר. כן, זה לא יכול... שם הרבה יותר נוח. שמע, זה לא יכול לנבוע מעלויות הייצור, כמו שטוענת יוניליבר, משום שמדובר על אותו מוצר בשתי המדינות. אז זה כנראה כבר עניין של מידת התחרות או פערי התיווך שגובות רשתות השיווק עצמן. מה התגובה של יוניליבר? אז בוא נראה אותה על המסך. במשך תקופה ארוכה מאוד נמסר משם ספגה חברת יוניליבר את התייקרות חומרי הגלם, חומרי האריזה ועלויות הייצור, ונמנעה מהעלאת מחירים. החברה הגיעה לשלב בו אינה יכולה עוד להמשיך ולספוג התייקרויות אלה. חשוב לנו להדגיש, אומרים שם, כי ביחס לגובה התייקרות עלויות הייצור, עליית המחירים המתוכננת הינה בשיעור נמוך. גם לאחר עליות המחירים תמשיך יוניליבר לספוג את עיקר ההתייקרות. תגובה ארוכה שכמובן לא עונה בכלל למה ששאלנו, כי הרי אין פה שום התייחסות להשוואה בין ישראל לאנגליה. בכל מקרה זו התגובה של יוניליבר, ואנחנו נצטרך לשלם יותר, אלא אם החרם הזה במקרה יתפוס ברשת. אוקיי, מתן חודרוב, תודה רבה. תודה אביב, לילה טוב.